אוקיי, ועכשיו אני רוצה להזמין אל הבמת המאלפות! פגשתי אותם בחדר הלבשה, תאמינו לי, הם הולכות לעשות לכם סוף. קבלו את פטרישה, לא פטרישיה, ולא פטריסיה, וזאת! אני בא לאדם אדם. בראשית היה שחור, חושך על פני תהום, ויאמר יהי אור, ויהי. מחר בארבע, ארבע אתכם אצלי במשרד. בכיף, אני אביא עוגה. וואו, מה